להתלבט, והתקשרי לאימא שלך.
אין לאף אחד חוץ ממך, דברי השר. כן, אני מדבר אלייך. הגיע הזמן שתיקחי שליטה. זה רק בתוך הראש שלך. זה לא קורה, הפסיקי להתמהמה, תעשי משהו. משהו פה מסריח! דה! טוב, לא, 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 לא
מאוד מדבק, לא כל כך בשינה, פותחים מהעץ. אך אני מייעץ, תחשבי אני מלך, תחשבי אני מלך, תחשבי אני מלך. אף לרגע, אפילו לא ביקשתי טיפת אפידורל, איי! ומה רציתי כבר ממך, זה לא הרבה בכלל. רציתי נכד מגבר you